כאן, אינדלה, כאן. מה אתה עושה שם על העץ? אני הייתי רוצה שאדון קליינפט יערוס אצלי קיר קטן בסלון. לך בושה, גברת גלום. כל אחד יכול לראות מה שיש לך בראש. הוא מוכרח להראות לך תיכה שלך לסעד איך מתנהגים בחורה. אחרת החבר שלך ינקנק לך אותה מתחת לאף. אתה בטוח שזה בסדר? כיף קטן וזה עובר, יא שקור. אבל למה אני לא גדל? מה אני אעשה לא נכון? אולי אני כבר אשאר ככה לנצח? יכול להיות שבאמת אתה ילד מיוחד. יכול להיות שאנחנו לא חכמים מספיק בשביל להבין את כל מה שקורה לך. אהבה זה כמה רגעים, אחרי זה מלחמה, אחד בשגונות של השני.